טוב, נדבר על דבר ששואלים לאחרונה הרבה, ברוך השם, וזה מצוי. מצאנו מתחילת המלחמה, ברוך השם, אנשים התחילו ללבוש, לעטות ציציות. ציציות זה טלית קטן. אז שואלים, הפתיליות או הציצית עצמה, היא צריכה להיות בחוץ או בפנים? אנחנו רואים הרבה אנשים שמים אותם בפנים, הרבה אנשים שמים אותם בחוץ. מה שורש המחלוקת? אז קודם כל צריך לדעת שבכוחה של מצוות הציצית, להזכיר למי שמקיים אותה את כל המצוות של התורה. למה? כי בן אדם שרואה את הציצית, התורה כתוב לנו, הוא איתם אותו, הוא זכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותם. לכן צריך להקפיד להוציא את הציציות מחוץ לבגדים, כדי שיראו על פי פשעת הפסוק הזה. וככה נפסק בשולחן אור ובאור החיים, סימן ח', סימן י' א', סעיף י' א', עיקר מצוות תלית קטן, תלית קטן זה ציצית, ללובשו על בגדיו, כדי שתמיד יראו ויזכור המצוות. רבנו סעדיה גאון עוד כתב שציצית זה מלשון הצצה. מציץ מן החרקים, הצצה זה ראייה, ולכן צריך לראות את הציציות, וככה כתב גם רבנו אברהם אבן עזרא. זה מצד אחד. מצד שני, בכמה ראשונים הוכח שהמנהג היה ללבוש את הציצית מתחת לבגדים, ורק בשעה שאדם לובש את הציצית הוא מסתכל בה, וגם אחרים יכולים לראות אותה, ואז הוא יוצא ידי חובת המצווה כהלכתה, הוא איתם אותו, הנה ראיתי, ברכתי, אחרים ראו, ברכו, שלום על ישראל. וככה כתבו בעל האיתור, והמורדכי בשם רבו, המהר"ם מרוטנבורג, אחד מגדולי הראשונים, שיש ללבוש את הטלית הקטן מתחת לבגדים, ובשעה שאדם לובש את הציצית, אז הוא רואה אותה ויוצא ידי חובת המצוות כהלכתה. אבל גם בעל האיתור הביא בסוף הדברים שלו, את דברי רבנו יצחק מירון הלוי, שכתב שהטלית קטן צריכה להיות על הבגדים. ולכן הרוצה לקיים מצוות ציצית מן המובחר, צריך ללבוש את הטלית קטן על מלבושיו. וכמו שראינו, ככה פסק מרן השולחן ערוך בסימן ח' בסעיף י' ד', שהוא כתב שעיקר מצוות הציצית ללבוש אותה על הבגדים, כדי שיראה אותה תמיד ויזכור את מצוות השם. זה עיקר מצוות ציצית. אבל גם השולחן ערוך הוא מביא עוד פסיקה שלכאורה סותרת את מה שהוא כתב בעצמו. הוא מביא עוד פסיקה, והוא מסכים שם, הוא כותב שזה לא חובה מהדין. בסימן ח' ד' סעיף א', הוא כותב ככה, כל אדם יהיה זהיר ללבוש טלית קטן כל היום, ונכון ללבוש את הטלית מעל המלבושים. שימו לב ללשון של השולחן ערוך. מה הוא כתב? נכון, לא חייב, לא חובה. נכון. והמאמר מרדכי כתב שלדעת מרן השולחן ערוך טוב ללבוש את הטלית קטן על הבגדים, אבל מרן השולחן ערוך לא התעלם מזה שהמנהג הוא שיש מנהג כזה ללבוש את הטלית קטן מתחת לבגדים, ולכן הוא כתב בכמה מקומות כמה דינים לפי המנהג הזה. במסבירים האחרונים שבאמת המנהג היה ללבוש את הציצית מתחת לבגדים, ככה כותב הרדב"ז בתשובה של לובשים את הטלית מתחת כל המלבושים, וזה היה המנהג גם של הגאון מווילנה, ובאמת שבבית יוסף ובדברי כל האחרונים מבואר שהמנהג הוא שלובשים את הטלית קטן מתחת לבגדים, וגם הציציות, דרך אגב, למי ששואל, הם מכוסים לתחת הבגדים. הטלית קטן היא מחולקת לשניים, עיקר הבגד זה החלק העליון, והציציות זה החלק השני. אז מי שאומר לשים מתחת מדבר על הכל. ובבית יוסף הביא את תשובת הרדב"ז שמשמע ממנה שעיקר המצווה היא להסתכל על הציציות בשעה שקורא את קריאת שמע ואומר וראיתם אותו, וגם בשעת העטיפה זה הזמן להסתכל עליהם. ויותר מזה, כותב תלמידו הגדול של האר"י הקדוש מאמר חור רבי חיים ויטל, הוא מעיד על רבנו האר"י שהיה לובש את הטלית מתחת למלבושים, והוא כתב בלשון חריפה ככה, לא כאותם המתייהרים ללבוש טלית קטנה על הבגדים, כי זו טעות גדולה, הפך האמת, ככה הוא כתב. ורבותינו גדולי האחרונים הספרדים הביאו, שלפי דברי רבנו האר"י הקדוש, יש ללבוש את הטלית קטן מתחת לכל הבגדים. ומטעם זה הספרדים נהגו ללבוש את הטלית קטן מתחת כל הבגדים. וככה כתב גם רבי יעקב רקח, שרבנו הארי היה לובש בעצמו את הטלית קטן מתחת כל הבגדים, כמו שנוהגים הספרדים עד היום. וככה כתבו גם החידה, ורבנו יוסף חיים מבגדד, בעל הבן איש חי, הוא כתב בספר שלו בשו"ת רב פעלים, שללבוש את הבגדים, שהמנהג על פי הסוד, ללבוש את הטלית קטן מתחת לבגדים. אבל האשכנזים נהגו ללבוש את הציצית על הבגדים, או לפחות נהגו שהציציות עצמם ייצאו מחוץ לבגדים. יש אחרונים שעשו פשרה בעניין הזה. כותב הלבוש, גם אלו שלובשים טלית קטן מתחת לבגדים, יוציאו את החוטים של הציצית מחוץ לבגדים. זה פשרה, למה? במקום לשים את כל הציצית קטן מעל הבגדים, או במקום לשים את כל הציצית קטן מתחת לבגדים, אתה שם את החלק העליון מתחת לבגדים, ואת הציציות אתה מוציא החוצה. אז זה פשרה, ככה פוסק גם השולחן ערוך הרב, והשל"ה הקדוש, והאליה רבה. אבל זה דבר שאין לו גילוי, והוא גם לא מופיע כתוב בבית יוסף.
לא בבית יוסף ולא בשולחן ערוך, לעשות חלוקה בין גוף הטלית עצמה לבין החוטים, ובאמת לפי מנהג רבנו הארי, גם הציציות מכוסות מתחת לבגדים, לא עושים חלוקה ביניהם. לכן כותב מרן הרב עובדיה זצ"ל, היות והמקובלים הדגישו שללבוש את הטלית מעל הבגדים זה טעות גדולה, ומצד שני גם השולחן ערוך לא כתב שזה חובה, הוא רשם בלשון, נכון, בעניינים כאלה שהם לא מעיקר הדין, אנחנו הולכים על פי רבנו הארי, על פי דברי הקבלה, הולכים אחרי רבנו הארי. לכן מנהג הספרדים בדורות האחרונים, ללבוש את הטלית מתחת לבגדים וגם הציציות מכוסות. זו הייתה גם הוראת ראש הישיבה, רב עזרא עטיה, לפני קרוב ל-60 שנה, לבחורי הישיבות בזמנו, והוא אפילו אמר שספרדי שמוציא את הציציות בחוץ, הוא הרי הוא כמוציא לעז על רבותינו הראשונים. והאשכנזים הם לא נוהגים ככה. למה? שימו לב, הפך. המשנה ברורה מחמיר בזה מאוד בסימן ח' סעיף קטן חבב, כותב המשנה ברורה, אלו שלא מוציאים את הציציות לבחוץ, לא מספיק שהם מתעלמים ממה שנאמר, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, אלא הם גם מבזים חס ושלום את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, והם עתידים את מצוותו של הקדוש ברוך הוא, את מצוות ציצית, והם עתידים לתת על זה את הדין. ככה כותב המשנה ברורה, הוא מחמיר בזה מאוד. והמגן אברהם באר שדברי הקבלה, שאומרים לנו לחסות את לשים את הציצית מתחת לבגד, זה שהוא, אז מסביר המגן אברהם שדברי הקבלה נאמרו על בגד הטלית קטן, שהוא צריך להיות מתחת לחולצה, אבל הציציות עצמם ודאי שצריך להוציא אותם החוצה כדי שיראו. ככה המגן אברהם כותב, כמו שמבואר מפשט הפסוק שכתוב וראיתם אותו, וככה כתב במשנה ברורה גם בסעיף ח', בסימן ח', סעיף חבב. וכותב המגן אברהם, הוא אומר, אם לא הראה את ציציותיו, מסתפק המגן אברהם אם הוא יצא ידי חובת ציצית, ממש ככה. ורק למי שהולך בין הגויים ומתיירא להוציא את הציציות שלו, כמו היום בכל מדינות אירופה וזה, מפחדים להראות ציצית ובטח לא כיפה, התיר המגן אברהם להכניס אותם בתוך הבגדים שלו, אנוס רחמנא פטרי, ובלבד שבזמן הברכה ובמשך הילוך 400 הוא יוציא את זה מהבגד שלו. הרב צבי יהודה כהן קוק, ככה כותב בעל הפנינה הלכה, הוא כותב שהרב צבי יהודה קוק, ראש ישיבת מרכז הרב, היה חוזר ומזכיר לתלמידים את דברי המגן אברהם, שצריך להוציא את הציציות החוצה כדי שיראו, ועל ידי כך הם יזכרו את כל המצוות. אחד מהתלמידים הגדולים שלו, רבי דוד חי הכהן, ראש ישיבת אורות התורה בבת ים, שאל אותו, אבל הרב, אנחנו רגילים מהבן איש חי, שאנחנו מטמינים את הציציות, אומר לו, אין בעיה, מנהג אבותיך בידיך, תמשיך. אבל לפי מה שלמדנו, אותם שמכניסים את הציציות עושים את זה על פי דברי הפוסקים, וגם על פי רבנו הארי, אז בוודאי יש להם על מה שיסמוכו. מה בזמננו? הנה אני מוציא ציציות בחוץ, אני ספרדי, אז מה קורה איתנו? אז בזמננו המנהג של בני הישיבות והאברכים להוציא ציציות, ומקיימים בעצמם את הפסוק ויגבה ליבו בדרכי השם. זה סמל ודוגמה להקפדה ודקדוק במצוות. רואים ברוך השם בן אדם עם ציצית, רואים ברוך השם בן אדם יראה השם מקפיד במצוות. לכן גם הרבה בחורי ישיבה והרווחים שהם ספרדים, הם מוציאים את הציציות, בטח אם הם מרגישים שיש בזה תועלת וחיזוק בעירת שמיים, או הגנה מהפגעים והרוחות הרעות שיש בחוץ, מתבדלים בזה מחברה רע או סביבה שלא הולכת בדרכי התורה, אז בוודאי שאפשר להוציא את הציצית, כי באמת מה שאמרו שהציציות יהיו בפנים זה מלכתחילה על הצד היותר טוב על פי המקובלים, אבל אין בזה חשש איסור חלילה, וגם אין בזה משום חשש יוהרה. ראינו בתחילת המלחמה את החייל שהיה עם הציציות, עוד שנייה ירו בו ואז ראו את הציציות שלו בחוץ והוא ניצל. אז ברוך השם רואים, ולמעשה הרב עובדיה זצ"ל, הוא נשאל כמה פעמים על הדברים האלה, והבן שלו הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, הוא כתב גם בספרים שלו בילקוט יוסף, וגם בשו"ת הראשון לציון, הוא כתב, שאף על פי שמנהגנו בזה הוא על פי הקבלה, שלא להוציא את הציציות מכל מקום, מי שמרגיש שהוא מוציא את הציצית, יש בזה משום יראת שמיים, או שיש לו סיבה להוציא ציצית, אתמול מישהו אמר לי, הוא מוציא את הציציות, למה? כי האנשים במשפחה אצלו, כשהם רואים את הציציות בחוץ, אז הם נרתעות אחורה, הם לא באות ומנשקות אותו. ברוך השם, יש לו סיבה טובה. ובפרט שעל ידי כך הוא מתבדל משכניו, שאינם הולכים בדרך התורה. אפשר להורות לו שיוציא את הציציות שלו, ולאחר מכן, כשיכול, שיחזור למנהג אבותיו בידיו הספרדים, ויכניס את הציציון בפנים. ואותו דבר, כמובן, לבני הישיבות, וגם הנכדים של הרב עובדיה מספרים עליהם שהם היו מוצאים את הציציות, והוא היה רואה אותם הרב עובדיה, ולא היה אומר להם כלום. אחרי הניסויים שלהם, שהם כבר התחזקו, ברוך השם, בנו משפחות, הם חזרו למנהג המקורי שלהם, על פי דברי הארי, והתחילו להכניס את הציציות תחת הבגדים. לכן, הלכה למעשה, הספרדים נוהגים לשים את הציציות בתוך הבגד. האשכנזים נוהגים לשים את חוטי הציצית מחוץ לבגד.
והיום גם הספרדי שרוצה לשים את חוטי הציצית, כי יש לו סיבה מסוימת, זה מחזק אותו, מחזק את הסביבה, מבדל אותו מאנשים אחרים, או מסיבה כלשהו רוצה להוציא את הציציות החוצה, אשרה ואשרי חלקו. כשהוא יכול, יחזור למנהג אבותיו בידיו, אבל אם זה מחזק אותו להשאיר את זה בחוץ, ברוך השם, אשרה ואשרי חלקו.